דוד היה איש שירים את כדור הקרן, בסופו של דבר כדור קצר שיעלה עכשיו לרחבה. הנה הניסיון של הנגיחה והכדור הזה ברשת. 1-0 הפועל תל אביב. תרגיל הזאת אחרי ההתראה שבעל פה שנתן לנילה ברבנל, סשה עם כדור הקרן של הפועל תל אביב. עכשיו גורדנה ברשת, תל אביב. ההגבה עכשיו תבוא של אורי כהן, מעדיף כדור שטוח, סשה מגיע מאחור, והכדור הזה, איזה הצלה של חיימוב, עם הצלה גדולה של חיימוב. חיימוב, שוער הנבחרת, אתה יודע, אולי שוער שני, אולי אפילו להתמודד על השוער הראשון עם אריאל ארוש. יש לה פעיטה מצוינת של סשה. דרמוט. אוי, זה יופי. סשה! שוויון אחת! דקה 91! 1-1! כמה חשוב הגול הזה? קמקואט של השינספר הזה. צ'פנה, קומסר ודמפה, סשה, טראג'ה, סשה, גול, יסטה גול. צ'לו, ויטורה ליברה, האקזקוטט סשה, יסטה 1-1, מינוטול 29, סטנקה, אינווינס, דאצ'סט שוט פלסט. הטבעת הכדור ושוב גרפשיץ' מגיע אל הכדור אבל נוגח אותו מעל המשקוף. פעמיים, פעמיים בריין גרזיצ'יץ' מנצל את משחק הראש שלו. ביוון בקבוצה מה... רגע... וואו! ברבנל מונה... אצל דמורי. וואו. נכניס את זה לסשה! 3-0! איזה בישול ענק של עומר דמורי לסשה! זה סשה... Домакински натиск през второто по време на своя ред. Показва доста смислени неща. Лука Саша! 2-1 за ЦСКА. 61-ва минута. Изведен в стрелкова позиция в наказателното поле. Води нещата до пълен обрат. Лука Саша бележи за ЦСКА в 61-та минута. Своя втори гол с червената фанелка. Първият му бе срещу Славия. Малко щастливо. Сега обаче нямаше... Втори пореден матч. Франк Гела започва. Титуляр, явно неговата игра в Бургас е допаднала на Петев. Сега Платини излиза сам също вратаря, изравнява резултата ми. Ой, ло мухана. Ине, זאת הדרך לעבור בצורה מסודרת קדימה להתקפה. להעביר את כובד המשחק לחלק המגרש של הפועל. אז אני רואה מול העיניים שלי את אייאקס.
הוותיקים זוכרים איך שסילבס במדי מכבי חיפה שולח גול לרשת של אייאקס. איזה גול, איזה גול. שחקנים שנמצאים על קו ה-16, על קו ה-16, וגם הפריצה הזאת של דסוזה, לאן הוא יגיע, לאן ילך? כן, זה בוודאי לא מופיע בתוכנית המשחק של קורצקי, ההסתכלות. אלפים הגיעו לטדי והאמינו שאולי הנס יקרה, ורן זהבי סידר את הנס. סשה מגיע למצב, יציאה טובה של ניר לבן. סשה בועט, ואדרי עודד, וזגורי עושה 2-0. מה שראיתי אבל שלום בית בין שלומי דורה לבין רן בן שמעון, ובינתיים הפועל תל אביב יוצאת להתקפה כשזגורי עכשיו עם הכדור, דמרי מחכה לו, וגם גורדנה, דמרי מקבל 3! סביבות ברדה נבלם אצל סשה. איתן טיבי לשחק, יש רגיעה בהגנה של מכבי תל אביב, משרה הרבה רגיעה, אבל עכשיו בואו נראה את סשה עם הכדור הזה. השופט רואה כאן עבירה בינתיים של אלברמן ומוציא לו צהוב, עבירה. רוצ'ט. רוצ'ט יכול לבעוט, רוצ'ט. מלכה. יופי של כדור לסשה, כדור רוחב, ועוד כדור. סולליך, אל הכדור הזה, עושה קצת עבירה, הנה הכדור אצל ג'ונס, יש אותו טוב, רביבו מסתבך, מאבד את הכדור, הנה הזדמנות עכשיו, טועמה, לא מציע לעבור לשער, אין עבירה, אומר השופט, הוא קרוב לזהבי, הוא צודק, שוב סשה, לגרד, עושה את הכדור שלו, אבל אתם בבית רגועים ויודעים בדיוק את הדקה. אולי בדקה הזאת הפועל מקבל את הכדור ונסה להיכנס איתו בכדרור קטן ובעיטה טובה. צ'קו ומלכה בשיתוף הפעולה באגף הימני. סשה חוזר היום להרכב של בן שמעון אחרי שריצה את עונש ההרחקה שלו, הוא עם הכדור הארוך הזה לדם. לא משחק את כדורגל טוב. סשה עושה כאן תנועה יפה מאוד כדי להגיע לכדור הזה ושולח עכשיו את דמרי. דמרי עם טיבי. בקצב של היום, אולי גם היום יכול להם לשחק. ורמוט מוליך את הכדור. שולח אותו מסובב. מגיע. בוא נראה את שכטר. צריך להעביר את זה לימין. עובר לשמאל. מעביר כדור חזק מדי. לא מבין, זה הבעיה. ועכשיו שכטר, עכשיו הרגל ימין, זה לא הולך, וגם פה הרשת אומנם רועדת, אבל הרעידה היא לא בקשה. משתחרר טוב אבוטבול, נותן הכדור לוורמוט, וורמוט שולח ימין הטוב את ליאור לוי, יש לו זמן, מעלה את הכדור! סשה בצד ימין, כדור טוב, וורמוט. בעבר השער. טוני. גם הוא לא מדייק. בלבול אצל שחקני רעננה בעקבות הלחץ הזה שמפעילה הפועל תל אביב על השער של גל ניר. צמרת הליגה הלאומית לנוער. מייצרת שחקנים. אין נפילה כששחקנים נפצעים, נכנסים הילדים להרכב, הקבוצה. סשה. דגני. תפילה הם עושים ללמוד עברית. יפה. והם לומדים. תשאל את בוקולי בעצם. תשאל את בוקולי. נשאיר את הכדור הזה לפתח.
איזו טעות של פטי, ורמוט לדמרי מול סירושטן, דמרי! רגל, אחר כך חזר, אפילו היה שחקן הרכב. תהפוכות, מייל, תהפוכות. זה הסיפור של הפועל תל אביב. גילי ורמוט. עכשיו הכדור אצל סשה. Cius, din nou Breveld, deposedat de această dată de Sasha. Apoi el încearcă să plece pe un atac rapid, dar ne repliem. Galarel Beneghia, ezi iofi și-l mesira. S-a minat mimeno a Neghia, ma se nira aia, cum a vera, dar la șofet Karov. Sasha. Ștefler Tov, Mihapci, רואה את זגורי משמאל, הכדור הולך לזגורי. עכשיו גם פדידה וגם דמרי רוצים את הכדור, דמרי מגיע ובועט! שרון עודף פעם אחת! שלב לבנים שם, הכדור יוצא החוצה לליאור לוי, כדור טוב של לוי! והג'ידה לוקח! איזה כדור נהדר לליאור לוי, שם את זה... מנסה להחזיר לו, כניסה יפה של סשה לרחבה והכדור שלו טוב מגורדנה וצריך לשלוח אותו למרכז והוא כבר נמצא בתוך הרחבה, כדור שטוח, ורמוט! אין שער! דרשלר שם! דרשלר עוצר גם... פנטרו דמרי, סשה, דפרטה שימון פרימב... אינסיסטנצה מינג'ה, אקיפה לוי... Ben Simon Ran, acum o pasă lui Gani, minge pentru Damari. Zaguri, atac prelungit al lui Hapoel, Sasha pentru Gani. Centrare pe jos! Ben Gani, male le toha rechava le Sasha, moride zele Zaguri! In Damari, in Damari lo merucaz, Sasha, Gordana, סשה, עכשיו שכטר ודמרי מחכים. אחת הטובות של הפועל תל אביב השנה. פגיעה של סשה. קרן. קוביץ'. זגלו. לא מדייק. סשה. פיוביץ'. נגיחה של עומר דמרי. גרזיץ' מנצח במאבק הגובה הזה. סשה, מקפיץ טוב, הזדמנות מצוינת להפועל, אג'ידה יוצא. ביי. כאן. רוס קרסיה, בכדור הזה. אלדרמן הרבה מאוד טועה, הוא לא מרגיש שיש שחקן מאחוריו. דגני, סשה, ורמוט, סשה.